מאוד יכולת אישית שלו מהשחקנים. ברוכים הבאים למפגש המאה בליגה בין שתי הקבוצות האלו. יוצאת לדרך ההתמודדות, גשם של קונפטי מטורף כאן. ננוח קצת. כן, אני לא רואה אותך כי אתה כולך מכוסה בקונפטי, אני לא רואה את עצמי ולא רואים את המגרש, אבל עכשיו עבודה ארוכה למנקים פה. ריפלי קונפטי, אומר לנו ג'וב האורך, שווה, האמת שווה. קבלו. רק למה עם הקונפטי גם נזרקה איזה פצצת צירחון פה? כאמור, זו המפגש המאה בכל הזמנים בין שתי היריבות הוותיקות. המאזן עומד על 54-45 לזכות הירושלמים שניצחו בכל ששת מפגשי הליגה האחרונים, כולל 82-73 בסיבוב שעבר. משחק הליגה הראשון ביניהם אי פעם היה אי אז במרץ 1955, כאמור, ערב המחזור המאה, המשחק המאה בין שתי הקבוצות בליגה. אז זה נגמר 58-56 לחולון של מיכה שמבן. אבל זו ההיסטוריה. חולון מחזיקה במאזן 13-7 בעונה הזו בליגה. ירושלים במאזן 13-9. מבחינת כושר גור, בוא נדבר רגע איך כל אחת מגיעה לערב הזה. תשמע, למרות שחולון במשחק האחרון ביום שישי הפסידה, כמובן שהיא בקושי יותר טוב, שחקת המון משחקים בתקופה האחרונה, גם במסגרת האירופית וגם במסגרת המקומית. הייתה לתקופה של כמעט כל יומיים משחק. צד שני, ירושלים, הזכרת, תקופה רעה מאוד, סופקת המון נקודות, החליפה את המאמן כמובן. וליונתן אלון יש המון עבודה. בוא נדבר רגע על קרב המאמנים בעצם. שוב, שני מאמנים חסרי ניסיון שנקלעו לסיטואציה, מה שנקרא. כן, אז קודם כל יונתן אלון היה עוזר של דן שמיר כאן בחולון, אחר כך עבר עם הלך עם קטש לירושלים. גם תשון תומאס ותמיר בלעת עברו מחולון לירושלים. ובצד שני, שרף, כמו שאמרת, פחות ניסיון, נקלע לסיטואציה. אימן את חולון בליגת הקורונה. סוף השנה, נכון. סוף השנה, עם כל ענייני הקורונה, קיבל הזדמנות. צריך כמובן לזכור שחולון החליפה את כל השחקנים בליגת הקורונה. יאללה. כדורסל. ירושלים אדום, חולון צהוב, מתחילים. לאו בריימו. ההתקפה הראשונה של ירושלים דרך תמיר בלט. דן מנסון שם בצבע מנסה לתפוס מיקום. הנה הכדור אצלו. על הגב שלו איזי אמץ. חולון קדימה להתקפה עכשיו. דרך סי.ג'י האריס. זה הכדור שלו ווקמן. מיינס מקבל את זה מרחוק. קבוצה שזורקת מעל 30 שלשות במשחק. מספר 2 בליגה בקטגוריה הזאת. אל תצפה למשהו שונה. שעון של בלט מרחוק והכדור שלו הולך פנימה. חולון להתקפה עכשיו דרך סי.ג'י האריס. מיינס מקבל את זה. הולכים עכשיו למקסים דזאו. נימה לוורקמן, יש עוד זמן. סובב את בלט, אבל בלט חכם, דוחק שם יד ומעיף לו את זה החוצה. כן, לקח משהו כמו 5 שניות עד שוורקמן זיהה מה לעשות, וזה היה מכיוון שמיינס לא נתן מרווח מספיק טוב. חולון תכניס כדור. הולכים למיילס. שעון. עם הזריקה מרחוק, לא טוב. קיימר מיירד שם כדור חוזר.
כדור לזלמנסו, נכנס ומוציא עבירה. ג'ונסון שם מבצע אותה, זלמנסו בטירוף. פעולה יפה של ירושלים. קודם כל, קריס קרמר דחף את ההתקפה המתפרצת באמצע. אבל פה אתה רואה איזה חילוף שלא תמיד צריך הכל להחליף, וזלמנסון הולך, כמו ששחקן בגודל שלו, צריך ללכת. בתוך הטבעת. זה הולך טוב, אנחנו ב-6-3 לזכות האורחים מירושלים. ירושלים מראה הגנה. דדס ביציע. רואה עכשיו את ג'ונסון להתקפה. אריס. נכניס אותו עכשיו פנימה לווקמן, שמחתי. כדור חוזר זלמנסון. קריימר. מגיע קיד עכשיו, מאחור, גלם שם, רגל, רגל, נכון, כדור חולון. אתה רואה אבל את ירושלים אחרי ריבאונד עושה מאמץ לרוץ, לא בדרך הכי נכונה, אבל לפחות יש את הרצון להשיג סלים קלים. קצת יותר משתי דקות בתוך המשחק. חולון להתקפה דרך ג'ונסון, הריס. עושה להיכנס שם על זלמנסון, קטנה שם לבאמו, הנה את הזהו, מתחת לסל, מתקן לעצמו בינה לגבור. ירושלים עם ההגנה המעורבת, והחילופים האלה מביאים קודם כל את זלמנסון על הריס. ובלאט יורה את זה ומחטיא כדור על הרצפה, קריימר עושה. זלמנסון, הנה קריימר. על אוטומט, פוגע טוב לשלשה. תרגיל שאנחנו בדרך כלל רואים את תמיר בלט משחק עם זלמנסון. חסימה ועוד חסימה. וזהו. עכשיו את האריס. שש שניות נותרו. פוגע, פוגע האריס. עוד מעט ירושלים תבצע חילוף. ראשון תומאס יהיה הראשון להיכנס. ניסיון מרחוק, והנה הנקודות בצד השני של סטנדאפ קיד. זה מטווח של שלשות, כבר 5 שלשות בשלוש דקות וחצי של משחק. קצב טוב יש לנו כאן. לחלוטין. ווקמן. בלאט מסובב אותו ועושה את זה נקי. כמו שאמרת נכון, מחפשים את היתרון הגובה והכוח של ווקמן על תמיר בלאט, פעם שנייה כבר עוד סיום. בלאט, ריימו, קריימר, נחשף שם לידי ג'ונסון, הכדור הזה יוצא החוצה. חילופים, תומאס בפנים, זלמנסון בחוץ. אז הנה ווקמן, רואה שלא מגיעה עזרה. תראה כמה מרווח, 4 שחקנים מחוץ לקשת השלוש, הוא עושה את זה יפה וגם מסיים יפה. בלאט. קבוצה של ווקמן מאחור את פריימו, עושים רואים ושוקים. יש 57 על השעון, קיט מקבל את זה, אז הוא חוזר את זהו. חולון קדימה עכשיו להתקפה, אבל בלאט חוטא ועבירה עליו מאחור. עבירה לחובתו של האריס. עכשיו עם בלאט. איזה יופי. הצליח להשאיר מאחור את ווקמן. סיים יפה. כמה אופי יש לשחקן הזה. הוא נהדר. 14-10 לזכות הפועל ירושלים. שוב, אריס. שים לב את אמיר בלאט על ווקמן. בוא נראה אם הפעם יביאו עזרה. איזה קרה פה.
רחוק, מייס, תופר את זה, ולא הגיע עזרה, וזאת הסיבה אגב שהם מפחדים לעזור. שלשה שנייה כבר של מייס. אדם אריאל עוד מעט ייכנס, בינתיים עבירה, ווקמן עם השנייה. אז הנה ווקמן עם הפוסט-אפ, ושימו לב את בריימו, הוא טיפה רחוק ממייס, הנה הוא בתוך הצבע, ואחרי השלשה של מיילס, בריימו אומר טעות שלי ומרים את היד. שריים מכניסי הכדור, קריימר. ג'ונסון איתו, הולכים פנימה לתומאס, הנה הוצאה לבריימו, יש לו זמן לכוון ולקלוע מדויק. הכל התחיל מהחסימה בגב של אדם אריאל, וזה מפנה את שון תומאס, וכשהוא מקבל את הכדור שלושה שחקנים עליו. ג'ונסון עושה צורה טובה בירושלים, מקשיב צעדים, שופטים אומרים לא, לא, לא. ירושלים בלי עבירה. גם את הדבר הזה אפשר לעצור בהגנה קצת יותר אגרסיבית. מיקי עומד להיכנס בחולון. בינתיים הריס להתקפה. חולון יכולה להשוות, אולי אפילו לעלות ליתרון. שוויון. לא צריך תרגיל, קצב גבוה. הריס איזה יכולת אישית. אמיר בלאט. מה, קריס ג'ונסון זה פשוט הצגה. זה התחיל בפוסט-אפ שלו והסל. אחרי זה הייתה לו חטיפה, וגם זה נחשב חטיפה, מכיוון שהוא שחט את עבירת התוקף מברייבר. חילופים כפולים, קידי ומקלום בצד אחד, בורדיון ומגי בצד השני, על המגרש. להתקפה עכשיו דרך הריס תומאס מתייצב מולו נסה לקחת אותו ג'ונסון מרים את זה מרחוק קצר, אדם אריאל ריבאונד הגנה טובה של תשעון תומאס על הריס קיד לזריקה מהירה ומטווח השלשות נמשך. כן, זה הקצב. ראית תוך 4 שניות זריקה ל-3. זה משהו ש... אנחנו בעד אגב. שמים לב, כן, אנחנו שמים לב שיונתן אלון מנסה לעשות כבר משחק שני. מייס מכניס את זה לג'ונסון. על אדם אריאל מסובב אותו ומחטיא, לוקח לתמות הכדור החוזר, עבירה. בבחירה שלכם, השחקן המצטיין הערב. זמנים להתחיל לעשות אותו. והנה עובר למיטב דשטרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! פטישון, לך להנטר! הנטר, אל תהיה ילד. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל, מנצח את הכאב. משחק חוץ? מדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פמפ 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 פמפי! גיא פניני, עוד רגע יהיה בפנים. גיא פניני ייכנס. ימתין לנקודות הראשונות שלו יחד איתנו. נקודות שהביאו אותו ל-40 הקלעים הגדולים של הכדורסל הישראלי בכל הזמנים. כעת הוא בשוויון עם קארל נברסון, והכדורסל יעבור אותו, ייכנס ל-40. אמיר בלאט. קאלו. מול מגי. לא מצליחים לייצר מזה אליופ. שסיוע שם את המיסמץ'. אבל שוב, תמיר בלאט עם ידיים מעולות. צריך לקנות גם את הכדור הזה. שליחה מהירה למקלום, שהמחתי. ריבאונד חולון בידיים של טיוס מגי. זהו. מחזיר לו.
קיון. בוגר, יש לה שם. ירושלים ביקשה פסק זמן. המזכירות סינה פסק זמן, השופטים לא שמעו. תראו את יונתן אלון פה דופק על השלטים של המזכירות, אומר, מה זה, ביקשתי פסק זמן. אלון מחטיאה את הכדור הזה, זה נעדף החוצה. ועכשיו יונתן אלון מבטל את הפסק זמן. השם מנסה להפגיע אותו. יונתן אלון הזיק פסק זמן, המזכירות שמעה, השופטים לא שמעו. אז אומר לו ספי שמש. אומר לו ספי שמש, היה רעש, הם לא שמעו. אומר לו, לא, לא, הם שמעו, אתה לא שמעת. בדיוק, אבל עכשיו... אחרי השנץ צריך להוציא את האתרים. השמש אמר... גלבוע גליל מנצחת את מכבי תל אביב הערב, 85-78. וואו. ניצחון שני העונה, ואבישי גורדון בגלבוע גליל על מכבי תל אביב. יפה. ריימו על המגרש במקום תמיר בלט. לא בורדיון. מגיעים. הכדור הזה בחוץ, ירושלים עודפת, אבל עדיין לא נכונות, שוב מגיעים. כדור טוב שלו, כדור. פסק מן עכשיו ירושלים. השידור בחסות. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מי אתה שהמשחק ייגבר בתיקו? וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? מסעדת האצון. סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. מי שלוש יוצא אלדן. מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. הוקה. תרגישו את ההבדל. להשיג ברשת וישוז, באתר ובחנויות המובחרות. אז הנה אתה רואה, החילופים בהגנה של ירושלים מביאים את בריימו, שהוא שחקן גבוה, אמנם שחקן הגנה טוב, על גארד, לא צריך פה שום תרגיל, יציאה, צעד ראשון נהדר של האריס, ופה שמנסים למסור, פה זווית אחרת לעניין הזה, כשיש יכולת אישית מול הגנת חילופים, לא צריך שום תרגיל, שים לב, אתה לא מוסר לשחקן גבוה, כששומר עליו שחקן נמוך, אתה לא מוסר על הרצפה, זה בדיוק מה שהייתה המסירה, יופי של שפגת, ניתן לו ציון 9.1. אגב, זה מסוכן מאוד השפגת עם הלכת. 24-20, זו התוצאה. דקה וחצי, עד סיומו של הרבע הזה. חולון בריצת 7-0, בוא נראה מה עושה של ירושלים אחרי פסק הזמן הזה. הנה מקהל לא משחרר את עצמו לזריקה, וקול ענקי. ירושלים היא 6 שלשות, 6-8-3. 6 שלשות, כן, 2 קבוצות. חולון עם 4 שלשות. ברוכים הבאים, נוספים אלינו מהשידור בגנר. 26-23 לחולון, שניות אחרונות של רבע ראשון כאן, לקראת ערב ארוך ומעניין שמתפתח לנו כאן. מגיע להתקפה. אני
השאיר אותו עכשיו לפניני. ארבע לישון להתקפה, למגי. הגיע לזריקה טובה, אבל יש לי. שמונה שניות אחרונות, כדור אחד, בוא נראה מה ירושלים עושה, שש שניות, חמש שניות. תומאס רצה את הכדור. ניסיון של מרכז אדום והכדור הזה בחוץ. חולון 26, ירושלים 23. תסביר לי מה הייתי אמור לראות אותו במגרש ועדיין לא ראיתי. בינתיים החוקים אנחנו רואים בהתקפה, זה לנסות לערוץ ולעשות סלים מהירים. אגב, חולון עם שישה סלים לשתיים, ירושלים עם, סל, עם שני סלים בלבד. חבר שני יצא לדרך. ג'ונסון מרים זריקה וקולע טוב. תומאס גומר את זה טוב. אתה צריך לבוא עזרה מהצד הרחוק. אם אני לא טועה, זה היה פניני בצד הרחוק. אורדיון משאיר את זה עכשיו למגיעי. לקח את הכדור הזה עכשיו פנימה. עוד קטנה לג'ונסון, והנה הנקודות שלו. הרבה מאוד חסימות, וירושלים, אתה יודע, קצת מסתבכת עם חילוף כזה וחילוף משולש, ועד שהם מביאים את העזרה, אז בכלל הסל מגיע מיתרון של גארד על גבוה. היימר, הולך את זה לבלאט. הנה הזריקה הפנויה. פניני עשה קולות כאילו הוא הולך לשמור, אבל הוא לא הספיק להגיע לה. פניני ניסה למנוע, חשב שתהיה עוד מסירה לפינה. ירושלים כבר עם שלשה שביעית, שזה מה שמחזיק אותה בעניינים כמובן. מגיע. מחטיא אותו בריימו, כדור חוזר. שחרר אותו מהר לקריימר. שני צהובים מולו. מגיע בלאט לשלשה, לא טוב. אבל מקדים את פניני. כי הוא הזורק תמיד יודע לאן ילך הכדור. ראית איך הוא הגיע ראשון. שש שניות להתקפה. קריימר לתומאס. יש לו נקודות וגם עבירה. אותו תרגיל, אותו תרגיל. אותו תרגיל בדיוק. ופה חסימה ופה הצד החלש. במקרה הזה זה היה קריס ג'ונסון ופניני גם. פניני בפינה הרחוקה. ואותו תרגיל, תשים לב, גם פה פניני בפינה הרחוקה לא עוזר. שני סלים של דיישון תומאס מאותו מהלך. תומאס על הקו. בניסיון להשלים שלוש במהלך הזה, עושה את זה. שוויון 31. זה גם תומאס בהתקפה וגם תומאס בהגנה. כשהוא מקבל את הגארדים של חולון, ראית, מרים ידיים לאוויר, וזה כבר מוריד אחוזים מאפשרות לשריקה. דזאו, כדור לג'ונסון. שוב, אחרי חילוף, דזאו מקבל את תמיר בלאט. מוסרים לו את הכדור והוא מוצא שחקן פנוי. עוד מעט יהיה חילוף בירושלים. קיד עומד לחזור. אדם אריאל. פוגע! איזה מטווח. מה זה? מטורף. כמה שלשות, ירושלים כבר עם 8-12, אנחנו במחצית תחילת רבע שני. יונתן אלון לא יורד מההגנה המעורבת הזאת, שים לב. שוב חילוף, שוב תומאס עם גארד, פעם זה לא עוזר. שתי נקודות. חג צמוד. הנה בריימו מידע הזאת, אין הגנות, כן? בואו, ויתרנו על האירוע הזה שנקרא הגנה. אבל הקפות יש כאן, וריצה טובה, וקצב טוב. אתה מסתכל על חולון העונה, ואתה אומר, תשמע, זה לא רק הליגה שלנו, היא מצליחה גם באירופה. זה קבוצה מאוד מוכשרת, ירושלים כמובן, עניין השלשות, אבל גם לה לא חסר כישרון בהגנה. בהתקפה, סליחה, צעדים, באופנסיב. תוקף, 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 זה הסיפור. הנה, ויונתן אלון אומר לו, תסתכל, שים את הכדור על הרצפה. ואני שוב אומר מה שאני שים לב. פה הצעדים, פה אופנסיב, ולפעמים שניים מול אחד, יותר קל מול שלושה מול אחד. עסק זמן. נזכור את לחידת המשחק. זו השאלה, מה עשייה נקודות של חולון מול ירושלים? בבית, בכל הזמנים, אם אתם יודעים, כנסו לפייסבוק של ערוץ הספורט. All your dreams.
Benz, Range Rover Evoque, במחיר שלא היה מעולם. אתה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים, ללקוחות כל הבנקים. יש פרקט ויש פרקט. מגוון פרקט עם עץ מלא. לא קונים עץ, בלי עצה. וודקה בילינגאיה. וודקה מספר אחת ברוסיה. מהבית מספר אחת ברוסיה. לי קופר, made to be different. כמה אתם צריכים את קריס בסיו, כמו ששיחק בסיבוב הראשון מול ירושלים? קריס כמובן הוא הברומטר שלנו. כולנו יודעים איך הוא מביא את האנרגיות כל משחק. כמובן שצריך גם שיעשה קצת נקודות, משהו שהוא קשה לאחרונה, אבל זה בסדר, אנחנו אוהבים את קריס, וקריס הוא באמת המנהיג שלנו על המגרש ומחוץ למגרש, והוא מכתיב את הקצב ואין עליו. מירב, אנחנו איתך, ערב טוב. כן, אז בחולון מרגישים די בסדר כרגע, אין לעמית שרף יותר מדי להגיד לשחקנים שלא עושה כמה התאמות בהגנה וממשיך בקו השלושות. סמן תרגיל השללה. לדס בינתיים על היציע, מיד האוהדים. רואה משחק צמוד, 36-35 של ירושלים, הנה מגיע עכשיו להתקפה. עכשיו של בורדיון. הטבע של ירושלים מאוד פרוץ. כן, אתה יודע, מחפשים את היתרון גובה על תמיר בלאד. אגב, ירושלים עם עבירה אחת קבוצתית, צריכים להיות הרבה יותר אגרסיביים. ריי מקלו מכנס עוד רגע בירושלים. לא בלאד. איזה כדור, וואו, איזה כדור, איזה סיומת. כדור גאוני, תשמע, תמיר בלאד. אמנם, אתה יודע, בהגנה הוא מרגיש לא נוח, מכיוון שפעם אחר פעם, ולא משנה מי, זה יכול להיות קריס ג'ונסון, זה יכול להיות ווילי ווקמן, ובפעם האחרונה בורדיון, לוקחים אותו עם הגב לסל, אבל בהתקפה. בסיס שלישי של תמיר בלאט. תוקף. תפסק שמש קורא לה ואת דזאר, בוא נשמע. שים לב את הריפליי פה, את המהלך. אין חילוף, הוא מצליח לעבור את מגי, גם לא הייתה כמעט חסימה, ועוד לפני שדזהו מגיע, הוא כבר מרים את הכדור. כדור נהדר לתומס. שמש מחליף כמה מילים עם דזהו, ניגש עכשיו גם לספסל של חולון כדי לומר להם כמה דברים. מיילס בעמדה מספר 5. עכשיו דרך מקלו. עשר להתקפה, בלאט עם זלמנסון, יש לו יתרון, אבל פניני מגיע שם לעזרה אחרי שם את מקלו מעבירה עליו. המשך הבחירה של השחקן המצוין שלכם כעת בפייסבוק של ערוץ הספורט. מפסיקים מעוררי השראה וימר. שלמות זה כשמחתיים בכוונה עונשין כדי לשחות שלשה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. וודקה מונדלן, הוודקה הטובה בעולם. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט, כשזה טוב, רואים ישר. על הקו רמק אלום. מדייק. אנחנו ב-39-37, מצבת העבירות, שלוש קבוצתיות לחולון, אחת קבוצה בירושלים. עד חצי רבע מאחורינו. אתה יודע, אנחנו תמיד אומרים, יש דרכים למנוע את משחק הפוסט, המשחק עם הגב לסל, וזה עם שמירות כפולות, ואם אין ברירה, אז לעשות עבירה, לעצור את המהלך לפני. ושוב, שחקן נמוך, על גבוה. אריס. ועל גגי בשביל איזה יכולת. יש לצוות חמד, האריס את מגי, 11 נקודות. אגב, אחוזים מהשדה, חולון עם 64 אחוזים מהשדה, ירושלים עם 58. שתי שניות להתקפה. איזה הגנה. הנה הזריקה. היא האחרונה ביד צהובה, ביד של מיילס.
של ירושלים עם 14 חדש. פוזיישן הגנתי טוב מאוד של חולון. לחץ על הכדור של מגיד, תרד פניני ומגיד. ווקמן על המגרש. נתן אלון, בלי הז'קט, מאוד חם, מאוד מתלהב, מאוד ככה אנרגטי על הקווים. בלאט מכניס, הולך עם זלמנסון. בלאט. זלמנסון בצבע, אבל מחוסה. עבירה. הרבה מאוד סבלנות בהתקפה של ירושלים. עם חסיבה ועוד חסיבה, ושים לב כמה זמן נשאר על שעון ה-24. כדור נהדר של תמיר בלאט. אול בול, אול בול. אריס גם אמר את זה. אתם צריכים לבחור את השחקן המצטיין במשחק? זאת בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. קלאוב של ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG מגיע 3 חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. All new Capture SUV by Renault. הקשה של הפיצה. בואו, משהו צריך להרים לו, לא? אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USB למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט. המצון על הקו. בלאט יורד לקבל אוויר. יונתן אלון, למרות היכולת הטובה של תמיר בלאט בהתקפה, אז הוא מזהה איזושהי חולשה הגנתית, מכניס את קריימר, עקב יחסית גבוה עכשיו של ירושלים, לא יחסית, עקב גבוה. לשלשה שנכנסת לו, שלשה מספר 3 שלו, 3 מ-4. 3 שלו, שלשה שישית של חולון, 14 שלשות משותפות. זלמן סוף. זה נעדף פעם אחת, הנה חולון קדימה עכשיו דרך בורדיון. קריימר מגיע כדי לסגור לו את הנתיב אל הסהל מצליח. האריס, ירושלים כבר מסתדרת בהגנה. פניני מרחוק, בחוץ. יצאו במזל פה בירושלים, זה חילוף קלאסי. עבירה שלישית, חילוף מהיר, הוא יורד על הספסל, ג'ונסון במקומו. פספסו את החילוף בכמה שניות. מאוד קריטי. וגם דדס יודע את זה. כהן סבן עוד רגע בפנים. מדויק. הקלום הוא זה שירד. כהן סבן כמור על המגרש. גם זה כמובן חילוף בשביל ההגנה. עבירה כהן סבן על בגין. מכיוון שיש עבירות לתת, ויונתן אלון רוצה שמי שיעשה את העבירות האלו יהיה כמובן, יהיו כמובן שחקנים כמו כהן סבן. פסק זמן חולון. תורידו ונשתמע.
ירושלים שוב השתנתה, אבל דומה יותר לירושלים שפגשתם בתחילת העונה. איך התכוננתם להתמודד עם הקבוצה בסיטואציה הזו? ראינו את המשחק האחרון שלהם, ראינו את המשחקים שלנו נגדם, שבאמת, כמו שאמרת, היא כנראה תזכיר יותר את הקבוצה הזאת. הרבה מאוד פיק אנד רול באמצע עם תמיר ושלושת הגבוהים שלהם. וזו הייתה ההכנה העיקרית שלנו מבחינה הגנתית. אבל לסוף המשחק לא יוכרע על איך נטפל בפיק, איזה צורה נטפל בפיק אנד רול, אלא איך נעשה את זה, באיזה אינטנסיביות, עם הידיים, עם נגיעות בכדור, עם לשים את הגוף ולהילחם, ועל זה יוכרע המשחק, אני מאמין. זה קורה עד עכשיו, גור? תשמע, עד עכשיו ירושלים בקצב התקפי מטורף. לא בדיוק הולכים בדברים האלו, אבל אתה יודע, מול שמונה שלשות, לא הייתי אומר שדברים טובים קורים בהגנה. מירב, אנחנו אצלך. עמית שרף קודם כל מעודד את השחקנים שלו, אל תורידו את הרגל מהגז ואל תפסיקו לשחק הגנה, מסרטט מהלך בשביל מגיב. יון מרחוק לכדור הזה של מגי, הולך לשלושה. השליבו פניני והוא, ראית? אסיסט של פניני. תראה איך מחביאים את פניני על כהן סבן. כהן סבן עכשיו. הנה חטיבת הכדור, חולון עכשיו עם המתפרץ דרך ווקמן! לצקמן ירושלים. חמש סטארס. אז ראינו יותר מפעם אחת, שחקנים של ירושלים לוקחים עם הגב לסל את תמיר בלט. תמיר בלט אומנם עם 8 נקודות וכבר 4 אסיסטים, אבל לא הצליח להתמודד עם העניין הזה של הפוסט הפלאב. זה צריכה להיות עבודה קבוצתית. נכון ששאר השחקנים לא רוצים לעזור, מכיוון שיש כוח התקפי מחוץ לקשת השלוש. זו אגב הסיבה שהכניסו את כהן סבן, גם בשביל לעשות עבירה וגם בשביל, כמובן בשביל ההגנה, אבל ירושלים בהתקפה הרבה פחות מאיימת עם כהן סבן, זו הסיבה שתמיר בלט חוזר להתקפה. מירב, אנחנו איתך. קשה מאוד לשמוע את מה שקורה על הספסל של ירושלים כבר כל המשחק בגלל עודף חולון שעומדים מאחור, צועקים ושורקים, אבל יונתן אלון קודם כל מדבר עם בריימו, סמנו, למה אתה פשוט עומד שם ולא עושה שום דבר בהגנה? עושה גם מה אתה מאוד. שתיים, שתיים, שתיים. הסל האחרון של ירושלים, צד אחד רוצים אופנסיב, צד השני רוצים טכני על התחזות בנפילה. קח את הסל, איפה הייתה ההגנה? פניני, כמה זמן משחק? ארבעה אסיסטים פניני, בדיוק. משחק 10 דקות. מיימו לתומאס, מחתי, מגיש שם קופץ לכדור עוזר, גם תומאס עם ג'ונסון, מי זוכה? ג'ונסון מעיף את הכדור על ראשון תומאס. קוראים לזה וטמוב, זה הניסיון. קודם כל הייתה מלחמה, ג'ובלון שאני אומר ניסיון, הופ, קצת מחניים, קצת כדורף, קצת פה, הנה עזרה של מגי, והנה ג'ונסון עם הווטמוב על הקוף של תומאס. שעון, דקה 50. אם נשאיר אותו עכשיו לג'ונסון, הולכים דרך ווקמן. ניסיון מהפינה לא טוב.
בידיים של פניני לזריקה שנכנסת לשלוש. פניני. ברוכים הבאים ל-40 הקלעים הגדולים. חולון עם הרכב נמוך יותר, זוכה בריבה בהתקפה בגלל שהיא רוצה יותר. שים לב לנקודות, כבר 52 נקודות. חולון עם כדור חוזר. תראה, אף אחד בירושלים לא עוצר את ההתקפות בעבירה, יש את שתי עבירות לתת. חולון בטירוף עכשיו. זה לא יאומן. שלוש, חמש עבירות לירושלים בכל המחצית הזאת. והיא סופגת 54 נקודות. מטורף. קצת 15-4, 54-44, 40 השניות האחרונות, ירושלים עם תומאס. בערוץ הספורט ובאפליקציה. אימון קופמן. אדם צנציפה. רוני גינבור. רז אבי. ומירי נבו. בתוכנית הספורט. שהיא חובה. חובה. לכל חובב ספורט. חמש באוויר. כל יום בשתיים. בערוץ הספורט, באתר ובאפליקציה. התוכנית שחובה. את סדר היום הספורטיבי. אתה מוכן לקצת טריוויית גיא פניני? לטריוויה? גיא פניני. וואו, בואי ננסה. בנקודה הבאה שלך תיכנס ל-40 הקלעים הגדולים בתולדות ליגת ווינר סל. כשאתה שומע את הנתון הזה, מה עובר לך בראש? כבוד גדול, מרגש. וואו, לא ציפיתי לזה. דרך ארוכה עברתי, וכן, זה כבוד להיות בחבר'ה האלה, בטופ 40. מקווה שזה לא הסוף. ועל זה נאמר, אחלה פניני. קצוען, כן, סך הכל שלוש נקודות, אבל שים לב לפלוס מינוס, וזה כמובן מדובר על לא רק על האסיסטים, אלא על העובדה שחולון רצה כשהוא על הפרקט. הרכב סופר מסוכן, סופר חכם של חולון. 54 נקודות. ויש עוד תקפה אחת לפחות. 55 שניות, 6 עשיריות. פניני הוא גם עוזר מאמן הערב? למה הערב? תמיד. הוא עוזר מאמן שני, שלישי, היום הוא אולי עוזר מאמן ראשון. לא, המאמן עוזר לפניני. המאמן עוזר לפניני, כמובן. היום דדס לא יפריע לו. חצי דקה עד למחצית. חולון עם המומנטום הנהדר של עד, זה אומר רחוק. לא הפעם ריים עודף את זה. זה אצל תמיר בלעד, כדור אחרון. עבירות לתת לחולון אין. מורדיון ודזאו תוקפים שם את בלעד. תוקפים לתומאס. גיד. הכדור מגיע לשלף. גור שלף. אמרתי לך, התקפה אחת לפחות תהיה, אז הנה הם קיבלו עוד אחת. בדיוק. 54-46, 3 שניות 4 עשיריות. לירושלים יש עוד שתי עבירות לתת. הספיקו לעשות, לא הספיקו? בוא נראה אם מישהו זורק לסד. בוא נראה אם דזאו מוסר לפניני. תסתכל, הוא מבקש את הכדור עם העיניים. תסתכל, הוא מבקש את הכדור והוא רוצה לתת לבורדיון. תסתכל. קשר עין עובד ביניהם טוב. כן. הופ, אחד. לפניני שמרים את השלשה ומחטיא. חולון הגיע לזריקה שרצתה. סיומה של מחצית ראשונה, חולון 54, ירושלים רק 46. אז חולון מרק. ההתקפה עכשיו בלאט עם פריימור. חזרה בלאט. עוברים את זה לבריימור. עבירה. ג'ונסון. שלישי. קריטי. גם זה קריטי. ג'ונסון
ריצ'רדסון בעמדה שלו, עמדה 3-4, כרגע הוא כמובן משחק בעמדה מספר 3, אבל הברומטר ההגנתי, האגרסיביות, בכלל אומר לא הייתי קרוב לאירוע. וזה גם, הוא גם מסוג השחקנים שלא תמיד יכול להוריד את האינטנסיביות שלו אחרי העבירה השלישית, ושרף צריך לקחת את זה בחשבון, כמו גם פניני העוזר שלו. אנחנו ב-54-48. אם הוא מוביל את ההתקפה, אז הוא אומר שלא, הוא ייקח את התרגיל, הנה פה, מגיע, פיק אנד רול, או שבלי איזה שחקן, אופה. אבל התערבות טובה מאוד של קריימר שם, צריך להוריד לו את זה, הוא אומר את זה. קלאץ' הולך את זה לקריימר. פינה אחת, בריימו, פינה שנייה, קריימר. זלמנסון מנסה להציל את זה. זלמנסון עשה. כדור חולון. היה בחוץ. גם את המשחק, ירושלים התחילה עם מהלך כזה של קרמר לשלוש. הפעם הסל קצת היה רחוק. נדאו. מגיע. לוקח את זה על זלמנסון. וקולע טוב לשלוש. ירושלים עכשיו להתקפה. דקה ועשר בתוך הרבע הזה, בלאט מול מגי. עוד אסיסט של תמיר בלאט. בלאט פשוט פנטסטי היום. 57-50 זו התוצאה. אסיסט שביעי שלו. היו לו שישה, לא ארבע. וזהו. מקסים! אני אוהב את הטווח הזה. יונתן אלון נמאס בהגנה של זלמנסון. הוא יוריד אותו לנוח. ראשון תומאס עומד להיכנס. לאט שולח את זה לזלמנסון. הנה זריקה פנויה לשלוש. מסדר לעצמו את הזריקה. אבל מחטיא את הכדור הזה. הייתה לו זריקה פנויה שם. לקיד. אבל עכשיו חולון קדימה. קריימר שם לוחץ טוב מאוד על הכדור, מצליח לקחת את זה עבירה, צריכה להיות בלתי ספורטיבית, נכון, שריקה נכונה. ספורטיבית, כן. זו עבירה שנייה של מגי, מגי צריך לקחת בחשבון שהוא הגארד המוביל כרגע, אריס עם שלוש עבירות על הספסל. זה הכדור ברגל, קודם כל זאת עבירה בלתי ספורטיבית, אבל לפני המהלך הזה נגע הכדור ברגל, השאלה של איזה שחקן. בוא נראה פה, ברגל של מקי. העבירה הייתה לפני הסגיר, 25 שנות, העבירה השנייה, העבירה... דן מנסון, בקושי אבל נכנסים לו. זה רוח, מאיפה הצד הזה? מה זה, רוח צפונית. כן. זלמנסון יורד, תומאס בפנים. זלמנסון יורד לא בגלל שהוא ההתקפה לא טובה, שוב, בגלל בעיות הגנתיות. להגיד לך שהוא הבעיה? לא, הוא חלק ממנו. אמר בלעת. ותשעון תומאס. לא מדויק. 59-54. היא נעצר על ידי קריימר מאחור, בעבירה. עד שחולון בטירוף כדי לדחוף אותה. אווירה טובה יש. כן, כן. אנשים את ירושלים קצת מתקרבת, אבל נותנים תקיפה טובה. קצת עבירה ראשונה. אגב, שתי העבירות, זאת פחות, אבל העבירה הקודמת עוצרת מהלך, מה שירושלים עדיין צריכה לעשות כבר ברבע השני. היא כבר עם שתי עבירות קבוצתיות ברבע הזה, אחרי שתי דקות וחצי, כמו שהיא עשתה כל הרבע השני. מגיע מקבל אותו, גארד על גבוה.
הזריקה על השמירה. וואו, זה הגנה, ראית את ההבדל בהגנה? כשגארד מקבל את תומאס, איזה כדור. גם היה כדור חוזר, תומאס לא מצליח להשתלט על זה. גם תמיר בלאט וגם פניני במחצית הראשונה, זה כדורים גאוניים, למה? זה לא שהשחקן פנוי, פשוט השחקן ההגנה לא מסתכל, וברגע ששחקן ההגנה לא מסתכל, כדור יכול לעבור לו ליד הראש. אז עם פניני זה כמעט הלך, וגם פה זה כמעט הלך. זה לא מספיק. נגיע עכשיו. וזהו. נחמימה, אתה טבעה, אתה יוצא מדי עם עבירה. המשך הבחירה שלכם לשחקן המתאיין כעת בפייסבוק של ערוץ הספורט. והנה עובר למיטב דשטרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! וודקה בילינגאיה, וודקה מספר אחת ברוסיה, מהבית מספר אחת ברוסיה. אפס! אפס! מגוון רכבי אפס קילומטר, עכשיו בליס פור יו. גרילי ברויל קינג מ-1,590 שקלים, להשיג באתר ובסניפים. שש דקות 40 שניות לסיומו של הרבע, 60-54, זו התוצאה. לאט. ריימו איתו, הולכים לקיימר, חזרה בלאט. על... הנה ניסיון מרחוק לשלוש, וזה נכנס מצוין. ההתקפה של ירושלים זה כלום ושום דבר בלי תמיר בלאט. נמשיך לספור את האסיסטים, אסיסט. שמיני. תמיר בלאט. רוקמן. עברה אליו. לוקח את זה. מחטיא לשלושה, עם הכדור החוזר, שוב רוקמן. מתקן לעצמו ועושה את זה לבד. תשמע, זה... מכיוון שהוא החוליה החלשה בכל מה שקשור לזריקה לשלוש, אז נותנים לו מרחק, אבל המרחק הזה שנותנים לו גם מאפשר לו מרווח לריבה בהתקפה. לאט. מה הוא קופץ? קולע, לא רק קופץ, גם קולע. וזהו קפץ, או מי זה קפץ שם? אחד הבלונדים. ירושלים עם ארבעה ועוד קבוצתיות עכשיו. אז הנה אתה יודע, תמיר בלאט לא יוצא לווקמן מכיוון שאין לו איזה יכולת משכנעת לשלוש, אבל לא שם עליו גוף, ווקמן מנצל את זה יפה, מגיע יורד לנוח, אריס על שלוש עבירותיו חוזר לפרקט. וווקמן יהיה זה שיכניס את הכדור עם אריס. להפיץ את זה מולו. לקחת עליו את הזריקה, רק נכנסת, חביבי. תמיר בלאט. תומאס. ריימו מתחת לסל. פסק זמן של 261. פתוח לחלוטין, פסק זמן חולון. כדורסל ישראלי, היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? מברגה? לך על הנטר! הנטר, אל תהיה ילד. קיה פיקנטו, המיני הנמכרת בישראל, בגרסת ג'יטי ליין, מעוצבת וספורטיבית. התגעגענו לקהל. DBB, share the moment. אתה שהמשחק ייגבר בטקו. וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? הלוואה מההורים. אין מצב. אז מכאן. הלוואה באחוז וחצי ריבית פחות מהבנק. כל סל בצבע. הנה זה ההוקי אסיסט של תמיר בלאט, וכמובן תומאס עם עוד מסירה. פה שאלנו למה דזהו קופץ, כי הוא חשב שהולכת להיות פה מסירה של גבוה לגבוה. עוד סל בצוף הצבע. היה עוד אחד אחרי ריבה התקפה. פה ההחטאה וריבה להתקפה, בירושלים מצמצמת עד מינוס נקודה. משום מה,
יש לי הרגשה שזה גם קשור לעובדה שהיא הרבה יותר אגרסיבית. יש לה כבר ארבעה פאולים קבוצתיים, אבל לפחות אתה רואה שזה בסופו של דבר משתלם. רב, אנחנו איתך. זה מגיש שקודם כל מדבר בקבוצה, מבקש מכולם להישאר על הקרקע, פיזית, לא לקפוץ, זאת אומרת, אנחנו לא משתמשים לגובה שלהם. המיצ'ר מבקש בסכן להשתמש בה, ורוד שהם יוכלו להשתמש בה, ולהיות הרבה יותר אגרסיבית. תודה. הולך טוב. מייל סיירב עם 10 נקודות. 3-4 מחוץ לקשת. אז לא הולך את ניף. 64 חולון, 61 ירושלים, 4-5-8. לסיומו של הרבע הזה, זהו תמיר בלט עכשיו. הולך דרך פריימו. אז הרב בלט. ניסיון מרחוק, מיינס גבוה מעל כולם, אבל קריימר מהיר יותר. הכדור הזה ישר חולון. ראית את המהלך האחרון, ברוב שחושבים מה לעשות בפיק אנד רול, תמיר בלט אפילו לא הקפיץ, אבל הוא רק הגיע שם לחסום, מי זה היה? הגיע לחסום תומאס. אי החוסר ודאות הזה בהגנה אפשר לו לזרוק זריקה פנויה. הריס. זהו. עכשיו עם ג'ונסון. הוא מגיע טוב בין הנקודות. אני יודע מה יש שם עם השתיים. 66-61. קצב נהדר, יש לנו למשחק. אחלה משחק קיבלנו כאן הערב. אחלה משחק, אחלה אווירה. גם המסירה האחרונה של וורקמן לקריס ג'ונסון בפנים, על תמיר בלט הייתה מסירה שהמגן לא רואה. נכון שקריס ג'ונסון לא עשה מזה בספסל, אבל היה אסיסט שלו. אדם אריאל ומקלום על המגרש. נראה איך זה ישפיע, כי מבחינה הגנתית זה צריך לעבוד יותר טוב, שאלה מה יהיה בהתקפה. קריימר, ריימו. עוד צל בתוך הצבע. זה לא לומר עוד צל קל בתוך הצבע. זה נראה קל. אתה יודע, הזריקות האלה בתוך הצבע, כשאתה לא יודע מה יש לך בגב, ומלפנים יש שחקן, אתה לא יודע אם למסור או לזרוק, זה זריקות לא קלות בכלל. איזה כדור. איזה כדור לוורקמן. אתה רואה את חולון לא מתעקשת על הפעולה הראשונה. נכון שיש חסימה ונכון שיש חילוף, אבל הכדור הולך לאמצע, ומשם תנועה ללא כדור עם אסיסט נהדר. דרום חמש. מקלו. תומאס. אדם אריאל מחטיא את הכדור הזה. ריבאונד על הרצפה, ג'ונסון עוזב אותו. סל פסק זמן? או שלא. לדעתי, כן. חולון במומנטום. הנה, הולכים עכשיו לדזר. עובר שם את מקלו. מוריד אותו לוורקמן. וורקמן, כדור אדיר לג'ונסון, שמצליח להחטיא, אבל עוד ניסיון מרחוק. גם זה בחוץ. תומאס כדור חוזר, ירושלים ניצלת. חולון הגיע לזריקות טובות. כן. זה גם זריקות שבמומנטום כזה אתה מוכן, בתור מאמן, שבחולון אתה מוכן לקבל. גיא פניני יחזור בחולון. קריימר בינתיים מחפש שם את תומאס ולא מצליח, עכשיו כן. מצליח לעשות את זה בין שניים. אתה יודע, אותם דברים שדיברנו במחצית הראשונה, גם חולון צריכה להראות הרבה יותר אגרסיביות, בטח שבתוך הצבע ופעולות כאלה, לתת דחיפה קלה שלא יהיה זריקה אפילו. יש שתי עבירות קבוצתיות לפני הזריקה, לעשות עבירה למנוע את הסלים האלה. שעשיתים לקריימר. תוקף מיילס. עוד מעט חילוף כפול נוסף בירושלים, קיד וכהן צבא. קריימר יורד, גם טיישון תומאס. לפי שמש קורא לה ואת דזר. Without the ball, time and distance to avoid the contact. This is the rule. So when you move into his pass in the last minute, this is your responsibility. This is the rule. Simple as that. תקשיב. גם במשחק של מכבי תל אביב מול חולון נשרקו, אם אני לא טועה, 3 עבירות תוקף לטיישון תומאס.
וגם אותם צפי שמש הרק. אני מאוד מעריך את צפי שמש בתור שופט. לא שם היו עבירות, וגם העבירה הזאת זאת לא עבירת תוקף. לא כהן סבן. קלו משחרר את הכדור. עוד ניסיון אחד, הפעם של קיד. פניני ברח לריב להתקפה. את הטרשטוק בינו לבין מייס. קיד ומייס שם בסשן דיבורים או כללות הדדיות. דיבורים. היא מאוד יעיל. מגיע כבר עם 16 נקודות. יפה. הנה כהן סבן. רציתי להגיד לך שאני מחכה כבר לראות משהו מכהן סבן שיוכיח את דקות המשחק שלו. אז היה סל שקלו עליו, אבל הוא ענה בסל יפה. 70-69. צריך להיות פתוח כאן. הוא עושה מה שהוא רוצה בצבע. כן. ותסתכל איך כל הצבע פנוי. יש פה עוד ארבעה שחקנים מחוץ לצבע, אין עזרה. ופה עדיף לתת לעשות סל מאשר לבצע עבירה ושיהיה סל. מגיע לקו. ארבע לחולון, הקו החצי בדיוק עד לסיומו של הרבע. מגיע כבר עם 19, חמש רצופות כמובן. מקלו פוגע. איזה משחק, איזה קצב, תשמע. נקודה בלבד לחולון, דקה ורבע לסיומו של הרבע השלישי. ארי שמה מתקשה. כדור ירושלים, יכולה לעלות עכשיו ליתרון, דקה לסיומו של הרבע הזה. זה עדיף. בוא נראה את השלושה הזו של מקלו. שתי חסימות שמקבל פה מקולו, בשביל לפנות אותו, אפשר לו את השלושה הזו. ארבעים וחמש השניות האחרונות של הרבע. מגי. הוא האיש החם בחולון. משיג את הנקודות, גם עבירה. רבע פנטסטי של מגי. מה, יש לו שבע רצופות עם אופציה לשמונה, נכון? כן. אז השאלה אם מישהו בירושלים יבין את זה כמו שאנחנו מבינים. למה לא מגיעה פה עזרה? אם הוא קולע חמש, שבע נקודות רצוף, למה שלא לאמר שמישהו אחר ייקח את הזריקה? אז זה סלים על כהן סבן, ופה סל על אדם אריאל. אני לא רואה את אחד הגארדים, בטח לא אלה שעל המגרש יכול להסתדר במשחק אחד על אחד של מגי. דדס פה מקבל הסברים. אני אמרתי לך איך עושים, אז דדס צריך להגיד כן כן, בזכותך. 75-72. מגיע לקו. הגנה! 28 שניות האחרונות, לחולון יש עבירה לתת. לא צריך כי היא חוטפת. הנה בורדיון קדימה. ווקמן איתו, ווקמן יגמור את זה. הורציא לשלשה. בום! שלשה פנטסטית במהלך גדול. אי זה המייל. רצית להגיד למה... שלשה מספר 4. רצית להגיד למה הוא לא זרק לסל לווקמן. לא פעולה ראשונה טובה שלו. שבע הפרש לחולון, בליץ של שניות אחרונות. כדי לתת להם קצת אוויר לקראת 10 הדקות האחרונות. אמיר בלאט. שש שניות, חמש, ארבע, לוקח את זה עד הסוף, מסתבך. ננסה להוציא את הכדור החוצה, הנה הזריקה האחרונה, זהו. חולון מסיימת רבע שלישי במומנטום אדיר וביתרון 7 נקודות. ווקמן זה לא רק האסיסט שלו. סך הכל 22 נקודות, הוא הכפיל את הנקודות שלו, כל מה שהוא קלה במחצית הראשונה. הוא הוסיף גם ברבע השלישי, או האסיסט ומגיע בינתיים, כל עוד אנחנו בלתי ניתן לעצירה. מדברים עוד אסיסט
של פניני עם עוד נקודות שלו. מגיעים 24 נקודות, 10 מ-14 מהשדה. תוסיף לזה 5 כדורים חוזרים. כן. תוסיף לזה 5 אסיסטים. וכל זה, אתה יודע, הוא עלה מהספסל. בקבוצה שיש לה 2 גארדים כאלו, כמו אריס וכמו מגי, זה כוח מאוד גדול. תרגיל נהדר ביציאה מהרבע. ריימו. הדבר המדהים, אתה רואה תקפית את חולון רבע אחרי רבע. קולה הססל של ירושלים, 25, 28, 26 נקודות. ואתה יודע, אתה יודע שמתי שהוא תגיע הריצה, ואתה לא יודע מתי, אז היא הגיעה בדקה, דקה וחצי האחרונות של הרבע השלישי. קריאת השחקן המתאם כעת, בוחרים, וגם תוכל בפרסיש. לעולם הישן ותכירו את קארוויז, המהפכה החכמה של רכב יד שנייה. הקהל בחר פנדור טובה יותר פי 5 מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. וודקה 3 קילוס אולטרה פרימיום וודקה, להשיג ברשת בן המשקאות. All your dreams רנג' רובר איבוק, במחיר שלא היה מעולם. קלום על הקו מדייק. אגב, שלא יהיו אי-הבנות, העבירה הזאת של השרגה לפניני היא עבירה, אסור לו להיכנס לשטח של השחקן הזורק, גם אם השחקן הזה קצת מנטר קדימה. 81-75, אנחנו כאמור ברבע האחרון. מגיע לפניני. הפלט היה שם כדי להעיף את הכדור הזה ולגנוב אותו. קלום מקבל את זה. ריימו, אם פניני רוצה את הכדור מתחת לסל, קריימר מעביר לו. הנה אבל באה עזרה לפניני, בורדיון מגיע שם. עד שהוא קיבל את הכדור ריימו, עד שבריימו חיכה שם 10 שניות לקבל את הכדור. הייתה שמירה כפולה. כן, בדיוק, כבר הגיע עזרה. עבירה. שנייה של תמיר בלאק. מגיע מקבל את זה. מייץ חוסם לו. מאבק שם בחסימה בין מייץ ומקולו בעבירה למקולו. הנה מגיע, עכשיו לוקח את זה עד הסוף. וואו, זה מהו בערב אדיר. זה פשוט בית ספר להתקפה השחקן הזה. אתה יודע, היו כבר משחקים של חולון שאנחנו שידרנו, אמרנו, הצמד חמד האלה מזכיר את הגרדי בזרים של שנות ה-90, אז הערב זה בעיקר הוא 26 נקודות, יש עוד 8 דקות לשחק. כל סל יותר יפה מקודמו. ירושלים עם השלשה הזו, שמרגיע קצת את העניינים על הספסל שלה, נקודות של רמק הלום. ולא יעזור, ירושלים תצטרך לשנות. היא לא יכולה לחכות, מכיוון שהתוצאות יהיו אותן תוצאות. היא צריכה לשנות את האסטרטגיה ההגנתית ולהביא שמירה כפולה על שחקן כמו מגיע, גם במקרים כאלה, זה לא שמירות כפולות רק עם הגב לסל. ירושלים עוד רגע הולכת לחילוף כפול, והכדור הזה יוצא החוצה. תמיר בלאט מוביל את התקופה של ירושלים. עובר שם את פניני, הולכים לבריימו. בריימו מחתיא, ריבאונד חולוני. אגב, בגיק עלה 12-15 האחרונות של חולון. למדך כמה האיש הזה בזון. היה 68-67 לחולון. זה לבורדיון. תמיר בלאט עם פעם שנייה, כן. פעם שנייה שתמיר בלאט קורא את הניסיון הזה של פעם רביעית במשחק, אגב. ניסיון מרחוק. לא שלא. בורדיון כדור כזה. חילופים, קיט וזלמנסון בפנים. קריימר ותומאס בחוץ. הצד השני, ג'ונסון בפנים. מגי יורד לקבל דקות מנוחה, לא שהוא נראה
הוא צריך את הדקות מלוכה, הוא מפושט באדרנלין. אני דווקא חשבתי אחרי השלשה האחרונה, אתה יודע, לפעמים אתה זורק שלשה כזאת, כי אין לך כוח לקחת את השחקן פנימה. וראינו אותו פעם אחר פעם, כשדיברנו על 13 נקודות מתוך 15 של חולון, או לא, 12. בלתי ספורטיבי. בלתי ספורטיבי. אתה יודע למה? מכיוון שאחרי שנשריקה עבירה, הוא המשיך עם עוד עבירה. זה עבירה בלתי ספורטיבי. לא צריך ללכת אגב למוניטור שזה. מסתכל, הנה העבירה, הייתה שריקה, וזאת בלי ספק בלתי ספורטיבי. אלמנסון שם מנסים להרגיע אותו, אבל הנה עכשיו יצאתי עד שם עם אריס. שתי עבירות, שתי עבירות. אתה יודע מה הייתה הטענה של זלמנסון? אגב, הוא ניגש לאריס לבקש סליחה, אתה יודע מה הייתה הטענה? לא שמעתי את הראשונה. אותה טענה של ספי שמש מהמחצית הראשון. כן. מה להזכיר לכם את חידת המשחק? זו החידה. ואת התשובות, אתם כבר יודעים איפה, בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, שם גם אפשר לזכות בפרסים. זה שלושה עשורים שדימרי בונה את ישראל, באחריות מלאה, מהיום שנרקם בו החזון, ועד לקבלת המפתח. למה להחליף כשאפשר לחדש? חדש, סדרת מוצרי הדק של טמבור. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים, עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54. פומה. שלמות זה כשמחתיים בכוונה עונשין כדי לשחות שלושה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. יין ישראלי, זה דרך ארץ. מדבר על כדורסל, איך אפשר לשמור על האיזון בין כמות הזריקות לשלוש לעומת כמות הזריקות לשתיים? יש לנו שחקני פוסט-אפ טובים, יש לנו שחקנים שחודרים לסל, וזה משהו שאנחנו בהחלט רוצים לעשות יותר. גם אין לנו בעיה עם הזריקות שלוש שבאות אחרי שהכדור היה בצבע. זה משהו שמול נס ציונה עשינו פחות טוב, זרקנו זריקות שלוש לפני שהכדור נכנס לצבע, ואחוזים שם פחות טובים. אין לנו בעיה עם הכמות, אולי עם הדרך קצת. תשמע, קודם כל, התשובה הייתה קצת מסובכת לבן אדם לא חכם כמוני. חולון זרקה עד עכשיו 20 שלשות. בממוצע היא זורקת מעל 30, ככה שזה פחות מהממוצע. וכשיש לך שחקן כמו מגיע שמצליח לקחת פעם אחר פעם את השומרים שלו לתוך הצבע, לא צריך הרבה שלשות. חולון עם 10 מ-20 מחוץ לקשת. קשה. ירושלים עם 11 מ-10. לא שמעתי אותה. לא, אני מאמין לך, זה היה בלתי ספורטיבי בכל מקרה. ממשיכים לבחור את השחקן המתיין במשחק. זה הזמן, והנה המקום. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. BMW, סדרה 3. Sometimes electric, always BMW. אבל אנחנו איתך. צעדים. יונתן אלון קודם כל מסדר את ההגנה, עושה כמה התאמות בחילופים ומבקש מהשחקנים שלו, תשחקו חכם. על הפלדי, על ההגנה, על הדיפנס. תודה. שעון, 6:44 לסיום ההתמודדות. 85-78 לחולון. לאט מתרומם, אבל כדור לא טוב יותר למעיית. זלמנסון מצליח להגיע לזה, אבל תהיה לוקחים לו את זה. חולון פשוט מסתערת על כל כדור. אתה יודע, יונתן אלון אומר, יכול להיות, אומר, אולי בצדק, הייתה עבירה. אם זלמנסון היה אגרסיבי ומחזיק את הכדור חזק, פליני לא יכול היה לחטוף לו. יונתן אלון יכול לחטוף פה עבירה טכנית. אני שומע את הדברים שהוא ככה זורק לשופט, שבוחר לא להקשיב. בוחר לא להתייחס, ועושה בחוכמה. אגב, גם ליבוביץ' וגם מנאי, יוף של עבודה. באמת. לא מורגשים, וזה טוב. נייס, לוקח את זה עד הטבעת, עברה עליו.
עכשיו יונתן לונקו מקבל עזרה מהשופט. קצת מאס בדיבורים לתוך האוזן שלו. כלומר, בצעקות לתוך האוזן שלו. באמת, בתוך כדי ראינו את המסירה. עכשיו אני מבין את הלחץ של יונתן אלון, הכל בסדר, תפקיד גדול, אתה רוצה להוכיח את עצמך. אבל... כן, כן. אבל... דוד פושו עולה, כמו שנקרא, כי עד עכשיו השופטים היו בסדר איתך, כבוד מבחינת היחס אליך. ירושלים עובר דלימית. חולון עם שתי עבירות בלבד. ושרף אמר לפניני, יש לנו עוד שתי עבירות לתת, אז מה הוא אמר לו? ניסיתי קודם, לא שרקו. הוא צודק. קלו. בריימו. קולע, שלשה גדולה של בריימו עכשיו. שלשה ענקית, מינוס ארבע בלבד, פשוט מלא זמן. ועכשיו לאט לאט מתחיל להיכנס למניטיים של המשחק. אוטוטו 5 הדקות האחרונות, שתי הקבוצות מגיעות כמעט בשוויון. אבל הריס מתחיל לדייק. פסק זמן. פסק זמן, ירושלים. ישראלים שכבשו את אירופה ומיטב המתעמלים ביבשת. בואו לראות מי יצטיין, מי יזכה ומי ינחה. זה יופי, איזה יופי. באולימפיאדת טוקיו, אליפות אירופה בהתעמלות מכשירים, שישי שבת וראשון, שידורים ישירים מערוץ הספורט של ישראל. סולימן בריימו עם 5 נקודות רצופות, פה השלשה, קצת מהסס, תראה את קריס ג'ונסון, זה עושה יפה, הוא מטעה, השחקן ההגנה מטעה, ופה רץ את המגרש כמו שצריך, הנה העבירה שפליני אמר, עשיתי, אבל לא שרקו. בריימו מנצל את זה, וכשיש לך שחקן גבוה שרץ את המגרש מהר, אז אתה יכול לנצל את זה לנקודות בדיוק כמו שעשתה ירושלים. מהשדה לבריימו הערב, ב-22 נקודות. זה טוב. וגם 4 כדור פנדל. כן, זה טוב. זה לא רע, מה שנקרא. זה טוב מאוד, כמובן בציני. 89-83, 5-20 על השעון. תורו פרוץ כדור, דרך תמיר פלאר. חזרה תמיר פלאר. הנה את הכדור שלו לקיד. בריימו, רגל שם, רגל של מיילס. ירושלים עכשיו דרך מקלום, לוקח את זה לשלשה, קצר, פניני כדור חוזר. פרקט חלק. ארבע חמישים על השעון. טוב, עברה. יורד עכשיו אל הספסל מקלום. ירושלים עם בלט, עם קרמר, עם פריימו. עם קיד. ועם תומאס. חולון שוב מצליחה לייצר לעצמה פער טוב. 91-83, ושירושלים כבר כמעט נגעה. קיד בפנים משם בדחיפות, בינתיים תומאס נתקל בפניני שלוקח לו את הכדור. גיא פניני חכם בפשיון, בצפר להגנה, הוא חיכה שהוא יהיה עם הגב אליו ואז בא אליו, וכשהוא מסתובב בום הוא נתקל בו כמו בקיר. אבל בצד השני עיבוד כדור. שים לב לפניני. אז הנה תומאס מקבל את הכדור. פניני, בוא נה, הוא באמת מדבר כמו עוזר מאמן. הנה, תסתכל, הוא עם הגב לפניני, ואז שהוא הסתובב, הוא פוגש את פניני, ועם המרפק הוא חוטף את זה.
91-83, 4-12 על השעון. עכשיו הוא כבר, הוא לא מדבר עם השחקנים שלו. לאט. חיימר מחזיר לו. תומאס חוסם. לאט מרים את אלה תומאס, סל גדול, ועוד אסיסט לתמיר בלאט. נאמבר 11. רוחות. כמה שחקנים כאן מועמדים לשחקן ל-MVP? יעדים. ג'ונסון מאבד. למרות הלחץ של מגי, ותשים לב איך מגי לוחץ את אמיר בלאט, הוא חייב לקבל יותר עזרה. וכשאין עזרה, תראה את המרחק. ג'ונסון הוא לא על תומאס ולא על אמיר בלאט, וזה מאפשר את המסירה היפהפייה הזאת. עוד פעם, אותו תרגיל. עם הניסיון להגיע פנימה, הגדול הזה יוצא החוצה, יישאר. ראשון ההתקפה, בלאט מכניס עם קיימר. בלאט לוקח את זה, אל מגיע. ארבע לזרוק, שלוש, שתיים, חייבים להרים את הכדור הזה לטבעת. ריבאונד, ג'ונסון, חולון קדימה, עכשיו ביתרון שש. ג'רף מסמן להם לאט לאט. אם יהיה פה סלי פה טיימאוט. מגי לוקח. פניני רוצה לחסום בשביל שמגי יקבל את אמיר בלאט. הוצאה שלו לפניני לשלשה שנכנסת. סל גדול. פסק זמן. 94-85, ירושלים מחפשת פתרונות לפני שהעסק הזה בורח לה לחלוטין. כן, אז ראית את החסימה ותמיר בלאט נשאר עם מגי וקרמר שם בא לעזור ומועד. וזה הזמן להעניש בשלשה. מה נשמע? מה שלומך? איך האישה? אופטימיות מוחלטת. ובוא נתקדם. אנחנו מתקדמים? בלילה, בלילה. עוד יום של נחת וסך הכל. זה כל כך שקט. פשוט ללכת לישון, נגיד. תתעורר. בכל לילה ערוץ הספורט מזמין אתכם לסגור את היום. הכי טוב שאפשר. בואו נדבר על כדורגל. אני בשוק שאתה רנית ומשדרת בשעה כזאת. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה מצוין. לילה טוב. לילה טוב. אולפן הלילה, מישור עד חמישי, אחרי חדשות הספורט. שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. זמן להזכיר לכם כמה מהשידורים הקרובים שלנו. רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. מחר ב8:30 כבר שלם הפועל תל אביב ב5 לייב. בשישי נס ציונה בפיינל פור היורו קאפ, שידורים ישירים מתל אביב, ובפלייאוף היורו ליג שידורים ישירים החל ביום שלישי. כאן אצלנו, 2:55 לסיום, 94-85, רק חולונים על ירושלים. זה שוב קצב, אתה יודע, זה הקצב הזה היה כבר מחצית, אבל שוב קצב של ירושלים שסופגת באזור ה-100 נקודות. אבל הנה, היא משיבה בשלשה משלה, ומקטינה לשש את הפער. עם 14, שלושה מספר 4 היום. שוב חילוף בשביל שתמיר בלאט יקבל את האריס. 97-88. חולון ממש, אבל ממש לא הולכת לוותר על המשחק הזה. קריימר משתחרר שם מאריס כדי להחתים. מגי כדור חוזר. חולון מרגישה שזה שלה, שתי הדקות האחרונות, את זה אסור לה להפסיד. חייבים להוציא את הכדור שלו. לוקח את בלאט, הנה ההוצאה. קרנר כמעט גונב את זה לארי שחייב להעיף את זה עם הבאטר. מחתים. בקרות העבירו 24 שניות. פשוט עבירות לתת לחולון. בלאט לשלשה, לא נכנסת, ריבאונד האריס. דקה וחצי, היה עכשיו. ירושלים בכסף פסק זמן בעצירה הקרובה. סוחט עבירה.
הגיא. תהי את זה. ירושלים עם ארבעה מול שניים. קיד מגיע עד הטבעת, והנה הנקודות שלו. 97-90. חולון תשחק התקפות ארוכות. ירושלים אין עבירות לתת. יונסון נעצר בעבירה. עבירת תומאס. הזדמנות אחרונה לקרוא את השחקן המצטיין הערב במשחק. זה הזמן, המקום בפייסבוק שלנו. פומה סלקט. שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין. פקטורי 54. פומה. מסעיות איסוזו. הדבר האמיתי. כבר למעלה מ-25 שנה. יין ישראלי. זה דרך ארץ. פטישון? לך על ההנטר. הנטר. אל תהיה ילד. אדם אריאל במקום בריימו בירושלים. בחולון פניני על הספסל. ג'ונסון מחטיא את זה. פסק זמן מבקשים בירושלים כשהיא תאפשר. אחלה אוהד אדס. חסרונו לא הורגש, לא הורגש עד עכשיו. פסק זמן. רק שכחת מסכה. חמש סטארס. אלי אילדיס כבר ממתין לנו באולפן חדשות הספורט. היה טוב, אלי. אהלן חברים, מיד אחריכם אנחנו עם מהדורה צפופה מאוד של חדשות הספורט. היא תעסוק כמובן במפץ הגדול שעובר על הכדורגל העולמי, על כמה כסף מדובר שם, איך תעבוד הליגה החדשה, האם זה סופי העניין הזה, הביקורות הנוקבות מהמועדונים, בעיקר אלו שנשארו בחוץ, ואיזה מסכנים האוהדים. אנחנו נעסוק גם בכדורגל הישראלי. האם בני יהודה סיפחה את התחתית, או שמה סתמה את הגולל על השאיפות ההישרדות שלה עצמה? משחק העונה בליגה הלאומית וכדורגל, והמחווה של שחקני גלבוע גליל לחברם לקבוצה דניאל ססון, לפני המשחק מול מכבי תל אביב. בקיצור, חדשות הספורט, קדושה בכל טוב, מיד אחריכם. תודה רבה, נהיה איתכם כמובן. הנה עם קרח חטף מכה, אבל לא זה מה שירתיע אותו. זה באחד היום, זה בשביל להתקרב. אדם אריאל, דקה אחרונה של המשחק, חסימה של בורדיון, שלוש זריקות יהיו כאן. איזו טעות. הייתה עבירה לתת לפני, למה בזריקה? לא הספיק. ברחה לו. פה הייתה עבירה, פה קצת פחות. בולי אדם אריאל על הקו. זה הולך טוב לאדם אריאל, נקודה רביעית שלו במשחק, הוא פעם ראשונה ערב על הקו. גם זה טוב. בידיים של פניני, מעביר אותו להאריס. פניני רוצה לבוא שוב לחסום בשביל שיהיה חילוף הגנתי. אדם בריאל דוחף אותו. שקט לחובתו עליו. Thank you.
בלאט חוזר. תומאס ירד. הנה שים לב, פנינים בא לחסום. אדם בראל עם החצי מגע, פנינים עם האלמנט. חמישים בשניות האחרונות. פנינים מבקש חילוף. עכשיו את התבריך הזה על הקו סי ג'י אריס אתה יודע, יש עוד 45 שניות לשחק וחולון כבר עם 102 נקודות אז אנחנו עולים עד מחר להחמיא לירושלים על הרצון, על האחוזים לשלוש פה התקפה, שם התקפה, אבל בסוף זה עוד משחק. לצה שלוש, לא נכנס. כדור חוזר של חולון, בדרך לניצחון. הקהל כבר מתחיל לחגוג. התחלתי להגיד, אתה יודע, בסוף זה עוד משחק של אזור 100 נקודות, 100 נקודות פלוס. מכבי תל אביב 100 נקודות. לפני זה זה שישה, חמישה, שישה משחקים של 92 נקודות פלוס. קשה מאוד לנצח כשאתה חוטף מספר כזה של נקודות. דדס מבסוט, גם הרוויח ככה דופק רגוע יותר, גם יושב עם הקהל שם נהנה קצת. מה רע? אני חושב שזה לתת פה מחמאות לעמית שרף, יופי של עבודה. קרוז גדי רבינוביץ' אמר. גדי רבינוביץ' אמר, בסוף המשחק יש לנו הודעה להודיע. פעם אחרונה שהוא עשה את זה, נתקנו שאריס, סי.ג'י. אריס חתם לעוד שנה. בוא נראה. מעניין אם הצליחו להשאיר עוד מישהו. לאט מקבל את זה עכשיו לשלושה בחוץ. חמש שניות אחרונות, זהו, הפועל חולון, 103. הפועל ירושלים ממשיכה להסתבך, 94 הפסד נוסף לאדומים. מה קורה לקבוצה הזו?